לא, הרבה טוב, הוא בורח. שום דקטור. וואי, הנה, אני רואה אותו, אחי, איזה יופי. איזה יפה, אחי. כן, הוא הולך לרוץ עוד פעם. לא יודע, אחי, נראה לי גמור. כן? הוא נראה גמור. הוא קטן ש... פיצי, אחי. אמרתי לך, קטן. אני מקבל להוציא אותו באמא שלי. תביא התחלה. בוא אתה, שירה. בוא. בסדר, שאין לנו רגל לשבת, אח שלי. אתה צריך לשים כפפה ביד השנייה. חזק. לא, מת. לא, חוף לבפנים. חזק, תכניס לו בפנים, עמוק. מת, נו. חזק, עמוק. קטנצ'יק, אחי, פיצי. שירן תרוצה, יאללה, תרים. יאללה, אח שלי, איזה יפה. יואו, איזה יפה, אחי. כחול. אחי, עוד חי. תן לו עוד. תרוג אותו, בלי הריגה עכשיו. שירן, לא ככה, עמוק, אחד עמוק. בפנים, באמצע. זהו, אחד עמוק. עכשיו, וואי, תראה איזה יפה הוא. זה צבע, אחי. יש לו צבע יפה. תעשה סטלפים אחרת. וואי, אבל תראה איך הוא תפוס. הוא לא תפוס מהפה. תראה, תסתכל, הקלמר בחוץ. מה זה, איך הוא תפוס? פוס, בלע אותו, מה? מה, יש כאלה שחק בפה יכול להיות. כרס וואי, אחת זה בתוך יפה הפה. הוא, כחול יפה. אתה רואה למה שמים שתי קרוסים? זהו? מוצחת, אחי. איזה יפה, אבל קטנצ'יק, כמה לא מדפים, יפה. יאללה, מברוק אח שלי. זהו. תראה איפה הוא נתפס, אחי, איזה קטע. לא, יש לו קרס בתוך הפה. כן, הנה, פה, זה בתוך הפה. כן. תיזהר שהוא לא... איפה הוא נתפס, טל? אתה רואה כמה נתתי לו לבלוע ואיפה נתפסה לו הכרס? איך זה הגיע?